טוב, אז כמו שאתם רואים, אני פה עם החברה הכי מקובלת שלי. והשנה שלה יש לנו אריזות כאלה שאנחנו מחלקות. בוודאי. שאתם רושמים לנו. תני לי להראות להם שזה ריק ואף אחד לא ישתמש בדפים האלה. גם פה. ריק, הכל ריק. הכל ריק. אין, ריק. אז בקצקוץ, מישהו הזמין, מעל מה שהוא הזמין, היה כתוב יואבי, בטח קוראים לו יואב, אז יאללה בואו נתחיל. קודם כל... אבל זה רק מי שנרשם לערוץ. קלטו. לא השתמשנו בזה. איזה פנקס חמוד. ומי שחושב שעשינו את כל הסרטונים ביחד, אז לא, יש מלא אנשים שכותבים לנו אתם אחיות, אבל אנחנו לא אחיות. אנחנו חברות. ואנחנו כאילו כן, חברות. אנחנו כמו בני דודות. נכון, אין לי מה להגיד. אז בקצקוץ, כי הייתי תעבר. הוא הזמין את הפנקס הקטן והחמוד הזה, בקצקוץ, והוא הזמין גם את הפנקס המחברת פנקס. לא, ומה ניתן לכל השאר? קנינו ערימות. כן, ברור. הוא קנה את הפנקס החמוד בירוק. מה לכתבים לנו אתם אחיות? הוא קנה את המחברת הזאת של החלל. יש שם תיאורים של חלל וסיפורים, נכון? אוקיי. בואו אני אראה לכם. אני אראה להם כמה זה עולה. שמי שלא יודע מה... 50 שקל. זה עולה 50. עכשיו, זה זול. איזה זול במוח שלך. וסבלתי את כל הכסף הזה. קנו ערימות, את לא מבינה, 50. כאילו, זה עלה זול, אבל אחרי כל הערימות שקנינו, זה עלה איפור בצורת דונט. והגן את הילדה היום. מה? לא מחלקים את זה. זה דברים מסריחים, וזה בן, זה לא בת. והזמין את זה לאחותו. תהל, לא זה. לא, נכון, זה לילדה, זה לא לאיש. זה לילדה אחרת, התבלבלתי בין... עוד שנייה והייתי שולחת לו ככה. אז הקישור שלנו הוא פה. תרשמו לנו מלא ערימות במגירה, וכל אחד עלה 200 שקל עם ערימות. בואי נביא עוד אחד, בואי נראה להם, בואי. רגע, יש אבל שם. יש אבל שם. רגע, בחדר שלי. אנחנו הולכות.